מה נראה לו שהוא עולה לאוטובוס בלי מסכה? אני חייב להגיד לו משהו. זה ממש סכנת נפשות. בעצם, אולי הוא שכח אותה בבית ונזכר שכבר היה מאוחר מדי? מצד שני, יש את העניין של הוכיח תוכיח. עזוב, נו, זה סתם יוציא אותך נודניק. סליחה, רצית משהו? כן, רציתי לשאול, מאיפה החולצה? כל ישראל ערבים זה לזה, ועכשיו יותר מתמיד. ראיתם מישהו בלי מסכה? אל תתביישו להעיר לו, בשבילו ובשבילכם. זכרו, הקפדה על הנחיות משרד הבריאות, מצילה חיים. מוגש מטעם מטה ההסברה למגזר החרדי של משרד הבריאות.